אם פעם חשבת על הביטוי דתי פרימיטיבי, חשבת, שמעת על זה, אני חושב שהסרטון הזה זה בשבילך. אני אספר לך קצת על עצמי. קודם כל, מאוד חששתי לעשות סרטון זה. אני אגיד לך למה. יש לי ערוץ יוטיוב שאני משתדל ללמד על יהדות, זהות יהודית בספרדית, זה השפת אם שלי. באמת השפת אם זה לשון הקודש, העברית, אבל מבחינת ביולוגית זה ספרדית. אני נולדתי באורוגוואי וזכיתי לעלות ארצה. עכשיו אני אספר לך קצת על עצמי ומה קשר אליי לביטוי שאמרתי קודם. אני לא נולדתי כיהודי דתי, בלשון מעטה, נולדתי במקום מאוד רחוק, גם גיאוגרפית מארץ, וגם מבחינת רוחנית, לא ידעתי מה זה תורה, אני בקושי עד גיל, כאילו עד גיל האוניברסיטה, או נדיד ככה, בקושי ראיתי אנשים עם כיפה בצורה קבועה, איפה שאני הסתובבתי, אז נולדתי באורוגוואי, וגדלתי כמו כל בחור, דרום אמריקאי, נכון, זהות יהודית, אבל לא משהו מיוחד, כאילו. ומה הביא אותי לתשובה? אני אגיד לך, זה נשמע מצחיק, זה מאוד עמוק, ואשתדל בסרטון לספר לך וגם ביחד לחשוב מה באמת קרה שם. מה הביא אותי לתשובה? ולארץ ישראל, ריח של רפת. כן, ריח של רפת. למה? אז נגיע לזה, אבל אספר לכם איך גדלתי. ואני חושב אני מרגיש שהסרטון הזה זה מאוד אקטואלי, מאוד עכשווי. למצב שלנו היום, למלחמה, וזה מה שדחף אותי לספר ולדבר ולעשות סרטון בעברית, שאני לא, כמו שאמרתי, הבעלות שלי זה בגדול זה בספרדית, וגם רוב רועם של הצופים שלי הם בכלל לא יהודים. אז יש משהו פנימי שדחף אותי לדבר, לספר על עצמי, ואני אשתדל להיות מאוד אמיתי, שקוף, ואני מדבר איתך כמו אח, כמו אחות שלי, שזה באמת, אתה אח ואת אחות שלי באמת, וגם אם אני לא מכיר אותך או אותך באופן אישי, שתדע ותדעי שאני אוהב אתכם באהבה גמורה, ואת יכולה או אתה יכול לשאול איך הוא לא מכיר אותי, איך הוא אוהב אותי. בעזרת השם, אני מקווה שבסרטון הזה תבין למה אני אוהב אותך או אותך, באמת. אז ככה, אני נולדתי בבית, בית מתוק מאוד, עם המון אהבה. המון אהבה, ובפשט של המילה אהבה, במשפחה, ואהבה לעולם היהודי, בוא נגיד ככה, לארץ ישראל, ליהודים. אני באופן אישי, אני נכד של ניצולי שואה. סבא שלי, סבא צבי, זכרונו לברכה, הוא היה בסביבות 4 שנים באושוויץ, וכמו שאתם יודעים, מי שניצל משם זה ניסי ניסים. גם סבתא שלי הייתה בעוד מחנה השמדה נוראי, שטוטוף, בצפון פולין. אני הייתי גם באושוויץ, בביקור, באושוויץ, ובשטוטוף, מחנות השמדה גרדה, ממש. אז אני, תוך כדי שיחה, אני אספר לכם סיפור מאוד מעניין. זה, כמו שאתם רואים, זה מסמך של אושוויץ. פה למטה, שנייה. טוב. הנה. פה למטה מופיע את המספר, שאני זוכר את המספר של סבא צבי, זכרונו לברכה, 76,217, זה היה הקעקוע ביד שהרשעים הנאצים, כאילו היה לו ביד,
וזה תאריך כניסה ותאריך יציאה מהבית חולים באושוויץ. אני אספר לכם איך השגתי את המסמך הזה, זה בוודאי צילום, אבל אני אספר לכם, וזה מסמך של סבתא אסתר, זיכרונה לברכה, זה הכרטיס כניסה שלה לשטוטוף. בסדר? עכשיו, שתדעו שזה הייתה הזהות היהודית שלי, בואו נגיד ככה, 90% היה זה, השואה, הסיפור של סבא וסבתא, 10% בוא נגיד ככה, ארץ ישראל, זה בגדול, שואה בארץ ישראל. ארץ ישראל כמו מקום חלומי, שמאז שהייתי ילד קטן, סבא וסבתא אמרו לי שהבר מצווה שלי יהיה בכותל. וכל, אני זוכר את עצמי, ילד קטן, אמרתי לא, לא נחכה עד כשאני אהיה בן 13, בוא ניסע עכשיו. וברוך השם זכיתי, עם הבן דוד שלי, היקר, משה ישראל, שעשינו את הבר מצווה, היו לנו שתי בר מצוות, אחד פה בארץ, בכותל, הכנו את ה... אם זכרו נכון, היה ביום חמישי, הכנו את הקריאה לתורה, וגם הכנו את הקריאה לתורה באורוגוואי, עם החברים של הבית ספר. אז היינו גם בבית ספר יהודי באורוגוואי, וזכינו לשתי בר מצוות, בבחינה דתית לא, אני לא ידעתי כמעט כלום, אבל בר מצווה זה בר מצווה, מכינים את, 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 את הקריאה לתורה, יש מסיבה מאוד מפוארת, זה מה שזה כן היה, ברוך השם. עכשיו זה הסבא רבא שלי, האבא של סבא צבי זכרונו לברכה, מצד אמא. עכשיו אני זוכר את התמונה של סבא רבא שלי, סבא אברהם זאב, זיכרונו לברכה, אני זאב על שמו, מן הסתם, ושל סבתא רבתא שלי, בבית של סבא וסבתא שלי, אז אני ראיתי, אני כשהסתכלתי עליו, ועל סבתא רבתא שלי, היה לי בבחינתי יהודי ויהודיה לפני כ-2,000 שנה, לא היה לי שום קשר אפילו בדמיון שאני יכול להיות קרוב אליהם באיזה מובן. אני הייתי נער כמו כל נער ברוואי וכאילו לא שום זהות יהודית, כאילו אז מבחינתי היה מישהו כאילו מאוד מאוד רחוק, מאוד רחוק. והיום אני משתדל להתקרב אליו באיזו גם מזקן וכיפה, ומקווה שהן מידות טובות, שאני אזכה למידות טובות. עכשיו כשאני ראיתי אותו, אני לא היה לי כאילו, חוץ מה שאמרתי לכם, לא עוד מחשבות אולי למה הוא היה דתי או לא, לא כאילו לא היה לי שום שאלות עליו או על הסיפור שלו ושל ההורים שלו ושל סבי סבתא שלו. אני הכרתי את הסבא שלי, שהם היו מאוד צעירים אחרי השואה, היו לאורוגוואי ממש כמעט כאילו, סבתא שלי זכרונה לברכה, סבתא אסתר הייתה בת יחידה, אז היא שרדה, בוודאי שההורים לא, לצערנו לא שרדו. בסבא גם היה כמעט מהיחידים ששרדו מכל המשפחה שלו, משפחה יותר גדולה, ואני לא, זהו, זה מה שהכרתי. והם היו מאוד צעירים, וברוך השם, הצליחו להקים משפחה מאוד גאה בלהיות יהודי, אבל תורה לא ידענו. אני יודע שידענו לחב זכות, הם העניקו לי המון אהבה, וגם אני פה בזכותם, זכותם יאמר, הבר מצווה זה המתנה של סבא וסבתא, והאהבה לארץ ישראל, הציונות, זה הכל בזכותם, אני עם אפס. אז רק מרגליות יכולים לצאת מהפה שלי על סבא וסבתא. אבל במובן של יהדות לא ידענו, הם היו, כמו שאמרנו, מאוד צעירים, שרדו, והגיעו לאורוגוואי, וברוך השם, הקימו משפחה. וזה מה שהכרתי. עכשיו
ריח של רפת. אז אני קצת ממשיך לספר מה קשר ריח של רפת. ממשיך. אני הייתי בתנועת נוער, תנועה א-פוליטית, ציונית א-פוליטית, ללא שום, לא לשמאל או לימין, אבל ציונית. אז גדלתי שם, אז הציונות הייתה חזקה אצלי. כמו שאמרתי, שואה וציונות מאוד, מאוד חזק אצלי, ולהיות יהודי כמו שאני, זה היה מאוד חזק. אני הרגשתי, למרות שחיצונית הייתי כמו כל בחור מאורוגוואי, בפנים הרגשתי שונה. בפשט זה היה השואה והציונות, ארץ ישראל, אבל בפנים אני הרגשתי משהו, לא יודע, איזה צעקה פנימית של אינוחות, של קושי, של... ואז גדלתי ככה. הצעקה הזאת בדרך כלל תמיד, מאז שאני הכרתי את עצמי, הייתה. משהו לא פותר, משהו שסוער בפנים. עכשיו אני, כמו באופן כללי, היהודים שם, אז טוב, אחרי התיכון, אני הייתי, זכיתי להיות בארץ, ואז נגיע לעניין של ריח של רפת. הייתי לשנת הכשרה להיות מדריך בתנועת נוער. היינו בסביבות 9 חודשים בארץ. וזכיתי להתנדב בקיבוץ בצפון הארץ, קיבוץ מהשומר הצעיר. אז זכיתי להיות מתנדב שם. אז אני מספר לכם, מגלה את הלב שלי. אז היו רפתות. אז עלו אלינו, לבתים שלנו, הריח של הרפת. ואני חושב שאז לא היה נעים בכלל. לא היה נעים בכלל. אחרי כמה שנים, אני הסתובבתי בעולם. וכשהיה ריח של רשת, עצרתי. והיה ריח מתוק שהזכיר לי ארץ ישראל. אני בסביבות עד שעליתי עברו בסביבות 13 שנה, בר מצווה. 13 שנה מאז שעזבתי את הארץ אחרי התיכון, מאז שחזרתי לארץ קצת לפני שעליתי ואז עליתי. אז הריח של הרפת הזה, זה קישר אותי לארץ ישראל בצורה מאוד חזקה. זה קשה, אני יודע שנשמע מוזר, מצחיק, אבל זה ממש... הביא אותי לארץ. הייתי בהולנד, בזה, באירופה, עצרתי, נשמתי עמוק, ואמרתי, ארץ ישראל. זה אני זוכר. וזה ממש קישר אותי לארץ ישראל. אז הייתי בארץ בערך שנה, התנהבתי גם בצבא, זכיתי להתנהב בבסיס של חיל האוויר, זכיתי להכין... אוכל לטייסים, במטבח הפרטי של הטייסים, זכיתי, ברוך השם. והיינו שנה בארץ, היינו בקיבוץ, למדנו בירושלים, היינו כמה חודשים, בלימוד הדרכה, מצוין, נפלא מאוד. חזרתי לאורוגוואי, ומשהו מאוד מעניין שקרה לי, היינו גם בתאילנד, קיצר, הסתובבתי הרבה בעולם, חזרתי לארץ, וקרה לי משהו מאוד מעניין. הרגשתי, אני זוכר, מה שזכור לי, אולי מתאילנד הארץ, ככה נראה לי, כאילו היינו בתאילנד, חזרנו לארץ, מארץ חזרנו לאורוגוואי. אני חושב שהאוכל שהציעו לנו מתאילנד הארץ במטוס, הגעיל אותי. זה משהו שלפני כמה ימים לא הגעיל אותי. אבל משהו פנימי השתנה. אני מרגיש שהעובדה שאני ידעתי שאני חוזר לחול, מאוד היה לי קושי פנימי חזק, כי אני בארץ, הרגשתי יהודי בארץ. גם אם הייתי בדברים לא קשור לתורה, או להיות דתי, זה נכון שהיו לי כמה ניצוצות, אולי באיזה יישוב, באיזה שבת, שהוא מאוד יפה, נעים, ושמתפתח, והיינו... בירושלים, לא יודע, היו כמה דברים, איזה דבר תורה שאהבתי או משהו, אבל לא חזרתי בתשובה או משהו.
איזה ניצוצות כאלו. אבל זה הגיל אותי. משהו, חזק מאוד. החלטתי שאני מתחיל לאכול כשר. משהו כזה. לא אמרתי כשר, תורה או משהו. אמרתי לא, לא יודע. חשבתי שזה לא, אי אפשר ככה. אי אפשר. אני יהודי. באמת חזרתי לאורוגוואי, ובאמת התחלתי קודם כל לעזוב מלאכול דברים אסורים. בבחינתי היה כמו להיות כשר למהדרין, למרות שבבחינת הלכתית זה לא, בכלל לא כשר מה שאכלתי אז, כי גם לא ידעתי, הייתי, ודאי שאני אדם את עצמי גם לחב זכות, ואני אדם את כולם לחב זכות, לחב זכות. כי לצערנו יש המון אי-ודאות, אי-דעה, אי-דעת, כאילו לא יודעים, פשוט, אני מעבר על עצמי, אני פשוט לא ידעתי, אבל בבחינתי היה מהפך עצום, גם מאוד כיבדו אותי בבית, לקנות לי מחלים מסוימים, נפלא מאוד, ממש נפלא מאוד, הכל בתוך אהבה. ואז התחלתי את האוניברסיטה, לימודי מנהל עסקים, גם התחלתי לימודי תיאטרון, לימודי משחק, בבית ספר למשחק, שנה אחרי שחזרתי מארץ. בקיצר, אז ברוך השם, קיבלתי את התואר הראשון במנהל עסקים, וגם במקביל למדתי לימודי תיאטרון, לימודי משחק, בצורה מאוד מאוד רצינית, מקצועית, זה כאילו, זה גם אני עבדתי כשחקן, מורה למשחק, זה סיפור שאני אשתדל לספר בקצרה. אז זה לימודי משחק, בית ספר למשחק, העירוני, זה כמו הבינלאומי, זה כמו הבימה בארץ, משהו כזה, כאילו זה כאילו השפיץ, שזה צריך כאילו להיכנס, יש מבחנים, זה המון, כאילו המון בחורים ובחורות רוצים להיכנס, אבל אם אתה נכנס, זה 4 שנים, 6 ימים בשבוע, 5 שעות ו-20 דקות, ככה זכור לי, מ8 עד 1:20, כל יום, 4 שנים, ומאוד רציני, בחינם, כי המדינה משלמת, העירייה משלמת, אבל זה השפיץ, אתה מאז, כאילו, אתה במסלול, וגם זכיתי ברוך השם, לקבל את התעודה שם, ללמוד שם, וחשבתי להיות איש תרבות, איש תיאטרון, ככה, ממש, כדת, אפשר להגיד. אני זוכר שפעם המנהל של הבית ספר, בנה מאוד רציני בעולם המשחק, מאוד מפורסם, רציני, מאוד מכובד, אני אמרתי לו, אני הייתי גם, למדתי כל מיני חוכמות של המזרח, של יפן וכל מיני, אז אמרתי לו, אבי, מה זה בוא נהיה ככה, זה כמו להגיד, זה מקום קדוש, אנחנו עושים, נותנים איזה מסר לעולם, זה משהו רציני, למה לא לומדים עם גלימות? פה זה משהו קדוש. והוא הסכים אותי, הסכים איתי. אבל אמר לי, לא, הדור לא מוכן לזה. כאילו, לא כולם חושבים כמוך, אבל אני מסכים איתך. זה מה שזכור לי. בקיצר, אני חשבתי שאני אהיה איש אמת, איש של תיאטרון, איש של תרבות. אמת במובן של להזיז את החברה, להביא מסרים שמזעזעים את החברה, לשבור את המוסכמות לדברים מוסריים, אמיתיים, נכונים. לא לפי התורה, כי אז לא ידעתי תורה, אבל לפי מה שאני הבנתי, המוסר, האנושיות. אז טוב, אז זכיתי. אז אחר כך רציתי להתקדם בקריירה, אז הייתי גם שחקן, גם כאילו פרסומות בטלוויזיה, פרסומות בטלוויזיה, וגם אחר כך הסרט שעשיתי בברצלונה, כאילו אני אספר לכם. בקיצר, נכנסתי לעולם של המשחק, של התיאטרון, הייתי מורה למשחק, וטסתי לברצלונה לתואר שני בשיווק, וגם המשכתי עם לימודי משחק, ואז הייתי גם המשכתי עם פרסומות, טלוויזיה, כמו שאמרתי, סרט, עם במאי מפורסם. בקיצר, לא בתפקיד חשוב מאוד, אבל
אבל עשיתי, כאילו הייתי בעולם של של המשחק, של הפרסום. וגם זכיתי את התואר שני בשיווק, וגם סוג של, כן, קריירה כשחקן, מלא משחק, שם. אבל הרגשתי ריקנות. זאת אומרת, חיצונית, היה איזה משהו מאוד זוהר, מבריק, זוהר, אבל פנימית, ריקנות, חזקה מאוד. מה קורה פה? למה? אז חזרתי לאורוגוואי. הייתה שאלה אם להמשיך לברצלונה או לחזור לשורשים, או נגיד ככה. אז חזרתי לשורשים. לשורשים הבואנה הפשוטים, כאילו למשפחה, לחברים. ואמרתי, טוב, אני איש תיאטרון באורוגוואי, איפה שנולדתי, איפה שגדלתי. אז חזרתי עם המון כוחות, ממש כמו טנק כזה, כמו בולדוזר, לעשות משהו מאוד מעניין. רציתי להקים קבוצת תיאטרון אמת, בעברית. תיאטרון, כאילו תיאטרו, זה בספרדית, תיאטרו אמת. לא בספרדית, ורדד, כמו truth באנגלית. רציתי תיאטרו אמת, תיאטרון אמת, את המילה אמת. לפני התשובה. אז פה רואים שבפנים היה משהו בוער של אמת, של לעשות... אז גם בברצלונה, לא סיפרתי עליכם, אבל הייתי גם... קודם כל, אני התחלתי לשאול אם שמעת או חשבת על מה זה יהודי פרימיטיבי, דתי פרימיטיבי. אז אני אומר לכם, גם כשאני ראיתי בן אדם דתי, אני לבושתי, לא... לא חשבתי בוא נהי ככה, שיש לו הרבה מה להגיד לי, בלשון מעטה, בלשון נקייה. מאוד, משהו שאני צריך להגיד על עצמי, אני מאוד קיבלתי את האנשים דתיים, כאילו לא, כאילו היה כל בסדר, כאילו היה, הערכתי אותם, אבל לא הכרתי אותם. אבל לא חשבתי שיכולים, שיש לנו דו שיח, זה כמו שאמרתי. לא חשבתי שעם סבא רבא שלי זכרונו לברכה יהיה לי דו שיח. אני, עכשיו אתם רואים אותי ככה, אני הייתי מאוד רחוק מזה, גם חיצונית, גם פנימית. אז בברצלונה הייתי בכל מיני מחוזות, הייתי, כמו שאמרתי לכם, בקריירה של כשחקן, בונה למשחק, גם הייתי בחוגים של פמיניזם, של קבוצות אנרכיסטים, אנרכיה, קומוניסטים, שכובשים בניינים שהם שם כמו כאילו כיבוש שם בברצלונה. לא קשור לדעת, לא הפוך, זה כאילו אנשים אנרכיסטים או קומוניסטים או בקיצר. אז הייתי שם בחוגים האלה, הייתי קשור לזה. גם אז כתבתי שני תסריטים לסרט ארוך, לא עשיתי שום דבר עם זה, כאילו רק כתבתי, לא היה המשך לזה בינתיים, אולי לא יודע, אבל לא נראה לי שלא. שני תסריטים של שעתיים, אחד קצת על הסיפור שלי, השני זה היה קשור לאלימות במשפחה, כי הייתי קשור לזה, הייתי בכנס הזה, אז עשיתי סרט שהנושא היה אלימות במשפחה, עשיתי קשור לפמיניזם, כל מיני חוגים כאלו, ותמיד כאילו לא, חיפשתי אמת, כל מיני, לא, אבל לא מצאתי, אני לא מצאתי. וגם פלורליזם, גם ברצלונה זה מקום, אם אתה לא מכיר או את לא מכירה, מקום פלורליסטי, אירופאי, שיש כל מיני אנשים מכל מיני מקומות מהעולם, וגם חיפשתי פלורליזם, להיות כמו כולם, וזה לא עזר לי. הצעקה הפנימית תמיד הייתה, אולי יש לך או יש לך, אני לא יודע. אבל זה מה שהיה לי. ואז הרגשתי ככה, עם ריקנות מאוד גדולה, וצימאון עצום רוחנית, רוחני במובן של משמעות בחיים. לא עכשיו אני אומר רוחני, אבל אז אולי אמרתי, של מה אני עושה פה בעולם, כאילו, מה משמעות החיים? למה אני כאן? מה לעשות סרטים או פרסומות? מה העניין פה?
וחזרתי לאורוגוואי, וכמו שאמרתי, רציתי תיאטרון אמת, ולעשות זה. ודיברתי עם במאי מאוד חשוב, מפורסם שם, ולעשות איזה הצהרה מבוססת על סרט אירופאית, משהו גדול וזה. וזה היה ממש קצת לפני שהתחלתי את התשובה, ולא צלח, לא הצליח. בחינת דרך נס, כי היה הכל כדי להצליח, לא הצליח. לא הצליח, למה? השם רצה וככה, ברוך השם. גם, משהו מאוד מעניין, כשהתחלתי את התשובה, למה? אני אספר לכם קצת למה, ממש בקצרה. אני חזרתי לאורוגוואי, מברצלונה לאורוגוואי, ואז מהשדה תעופה, לבית של ההורים, שמעתי שיש קורס יהדות לסטודנטים, כאילו לגיל סטודנטים, מ-18 עד 30, משהו כזה. אז אני הייתי בערך בגילאים האלו, כאילו יותר קרוב ל-30. אז מצוין, למה לא? ויש מלגה, אני חזרתי מחדש באורוגוואי, יש מלגה לסטודנטים, אני מעניין אותי רוחניות, וגם כמו שאמרתי, הייתי מאוד צמא וזה. טוב, צמא למשמעות בחיים. אז כך התחלתי. ומשהו מאוד מעניין שקרה לי, שכשהתחלתי ללמוד יהדות, הרגשתי בבית. קודם כל זכינו לרבנים ורבניות, כי היינו בחורים ובחורות, נפלאים ונפלאות, השתבח שמו, תודה השם. איזה נס היה. נס במובן שאיזה זכות, זה היה משהו מאוד מאוד, אז לא היה שנים על גבי שנים, זה היה משהו שכאילו בחינת שנפתח הים סוף, נקרא הים סוף, היה לנו את זה, מתנה עצומה, דברים מעניינים, פסיכולוגיה ויהדות, ודברים שגם מעניינים אותי, ומידות וזה, תיקון המידות, במשמעות בחיים, דברים נפלאים מאוד. והרגשתי כמו דג בים, ממש, כמו, ממש בבית. ממש בבית, והאופי שלי היה בכלל לא כמו שאני היום, אופי לגמרי אחר, וממש נפלא מאוד. חוויתי מזה קבלת שבת, הייתי בבית של אנשים שומרי תורה מצוות, באיזה סעודת שבת וליל שבת, איזה תענוג, איזה תענוג. למה תענוג? לא האוכל, האוכל גם טעים, אבל איזה אווירה, המשפחה ששרה ביחד, ויש לא טלפונים, לא טלוויזיה, לא בלגנים, שקט ושירים, בדברי תורה, באהבה. לא שהדברי תורה זה מה שהיה לי אכפת לי, אבל את האווירה, גם בטוח היה מעניין, אבל לא היה, העניין זה האווירה, איזה אווירה נפלאה. איזה אווירה נפלאה. ואני זוכר שאחרי זה, הסעודה הזאת, היה לי משהו, קבעתי בבית של חברים, חברות שם, שהיה איזה יום מולדת, משהו שגם רובם, או אולי כולם, לא יהודים דווקא, והרגשתי את ה... כאילו אני, ממקום מאוד גבוה עליון, פתאום משהו, ירידה עצומה. ולא שהאנשים האלו שהלכתי, אנשים טובים, באווירה נחמדה, לא היה משהו לא בסדר. היה משהו כרגיל, איזה מפגש. בשבת, בלילה, בבית של מישהו, או של מישהי. מה, ככה, כאילו, חברים, חברות, שמח. אבל בפנים הרגשתי שבר. ולא כי רציתי את זה, אבל הרגשתי פער עצום. פער עצום. וזה מאוד השפיע עליי. וככה התחלתי ללמוד ליד ליד תורה, וביקשתי אולי שהיו שליחים מארץ שם באורוגוואי, בקהילה, ללמוד קצת, בהתחלה קצת שפת גוף, למרות שלידעתי קצת עברית, ושכחתי קצת בשפת גוף, קצת כמה מילים בעברית, ולמדתי דברים מאוד גבוהים. הרב קוק זצ"ל, ואורות התשובה, אורות את ישראל, בזה, אורות התשובה זה ספר, זה רנטגן על העניין של התשובה, דברים נפלאים, לא תשובה להיות דתי, זה לכל העולם, זה לחזור לעצמך, או לעצמך, להיות את, להיות אתה, ספר נפלא מאוד.
וגם אורות ישראל, רנטגן רוחני מזרת ישראל. וזה מאוד חיבר אותי למי אני, לציונות שלי, לבד לארץ ישראל, לריח של הרפת, לקיבוץ, ללימוד ציונות, ללימוד... זה דברים נפלאים, דברים נפלאים. ואחרי 13 שנה שחזרתי לארץ, בערך שנה לפני שעליתי, נשברתי במקום מאוד מסוים, מאוד מיוחד. איפה? החדר שהכריזו הכרזת המדינה, בתל אביב. לא בכותל, ולא בדברים קדושים, בפשט של המילה, אלא שם נשברתי. פח! בכיתי והתרגשתי. אני זוכר, המדריכה שהייתה לנו אז, איפה שהכריזו את הקמת מדינת ישראל, הייתה חיילת ומאוד עם רגש ומשהו עצום. לא זכור לי שדתייה או משהו. מאוד אוהבת ישראל. וככה הלכתי אחורה בן גוריון וכאילו אנשים כאילו עם לבושים פשוטים מכריזים על גאולת ישראל, מדינת ישראל. חיברתי עולמות. חיברתי עולמות בלי לרצות. פשוט השם נתן לי את המתנה הזאת. ונשברתי, בכיתי ו... ולאט לאט התחלתי להתקרב לסבא רבא, זיכרונו לברכה. כאילו למצוא את עצמי, לגלות את עצמי, מי אני באמת, מי שאני יהודי, מה זה להיות יהודי. וזכיתי לעלות, ברוך השם. זכיתי לעלות. משהו מאוד מעניין שקרה לי, שני דברים. דבר אחד, רציתי לספר לכם, שכשהחלטתי לעזוב את האודישיונינגס, לעזוב, כי לקחתי המונריות בזמן וזה, רציתי להתחיל ללמוד תורה, להקדיש את הזמן ללמוד תורה, כי קצת נכנסתי לעניינים, קצת ללמוד תורה. פתאום מתקשים אליי איזה במאי, במאי, שרוצה להפיק סרט, והוא ראה אותי, אני הייתי באגודת השחקנים באורוגוואי, היה להם איזה דאטאבייס, כזה כאילו ארכיון עם סרטים, או לא יודע, או תמונות, כל מיני דברים, אז הוא ראה אותי, הוא רצה שאני אדבר איתו, לדמות הראשית של, של הסרט, דמות הראשית. עכשיו, אנחנו נפגשים, זה מאוד מעניין, כי כמו שאמרתי, אחרי שאמרתי, אני עוזב אודישיונינס, זהו. אני עוזב ופתאום מתקשים אליי. ישר, לא אודישיון. פשוט לדבר עם הבמאי, לא משהו סטנדרטי. ופתאום אנחנו בבית קפה, וביקשתי מים או קפה, לא זוכר, אני עושה קפה. פתאום אני עושה ככה, לא היה לי כיפה, עשיתי ככה עם היד, וברכתי שהכל נהיה בדברו, שתיתי. הבן אדם המום. ואני לא מבין מה קורה פה. הוא אומר לי משהו כזה כמו, אתה עושה צחוקים ממני? אתה... מה צחוקים? מה עשית? אמרתי, קצת התבייש, כאילו, לא... לא יודע, אני יהודי, אני... קצת התחלתי, קצת אני משתדל לברך, לפני שאני אוכל או שותה. אמר, לא יכול להיות. מה לא יכול להיות? אז בקיצר, הוא סיפר לי, הוא גם היה יהודי, והוא רצה אותי לדמות הראשית להיות רב, רב יהודי, בסרט שלו, שהוא גם יהודי, אותו במאי. ורצה להפיק סרט גדול, והוא גם דיבר עם שחקן מפורסם בארגנטינה, וזה אומר, קיצר, גם, הכיוון היה הצלחה גדולה, ברוך השם, לא צלח. ברוך השם, השם יודע למה. אני מרגיש השם הציל אותי מכל מיני דברים שהייתי נכנס ולא לא מוען מלאב מה יקרה שם. אז השם הציל אותי משם. גם לא הייתי סעור על, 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 על התסריט, כאילו משהו שלא יודע, משהו אישי שלי, שגם הייתי בתוך התשובה, ואז זה כאילו לא היה סרט תורני, היה סרט, סרט. וגם דמות של רב, מה זה רב, מה זה יהודים, אז הייתי קצת בתשובה, אז היו דברים שהיה לי קצת קשה באופן אישי. אבל ברוך השם, השם הציל אותי.
זה דבר אחד. דבר שני, מאוד מעניין, אחרי שאני החלטתי לעלות ואמרתי תאריך, טיסה וזה, עם סוכנות היהודית, מתקשים אליי מחברת פרסום שאני עבדתי איתם, ואמרו לי שיש אחד מה... זה כמו בזק, כאן, שם ברוואי, רוצים לעשות סט, כאילו סרט, סרטים, פרסומות, אבל כמה פרסומות, משהו חשוב, ורוצים אותי, שאני אעשה משהו דומה מה שעשיתי פעם, עם משהו אחר שעשיתי, ורצו אותי, כי הם הכירו אותי, ואני הייתי, כאילו, ברוואי הכירו אותי, כשחקן בזה. אז אני אמרתי, תשמעו, אני עולה לארץ, אני עולה לארץ. היה לי, כאילו, קצת התלבטות, אבל הפנימי, אני זוכר שהיה לי, מאוד סבלתי כל הזמן שלא עליתי. היו כמה סיבות, כמה עיכובים, אז אני זוכר, הייתי במקום מאוד יפה, חוף הים, בזה, באורוגוואי, שם, אבל הרגשתי שאני, אין לי מקום איפה לשים את עצמי. איפה לשים את עצמי? רציתי להיות בארץ ישראל כבר. סבלתי גופנית גם. למה? אין לי מושג. אני לא היה משהו רציונלי, לא משהו, לא, פשוט סבלתי גם גופנית שלא אני לא בארץ. כי היו הרבה עיכובים. אז בקיצר, אז אמרתי, אני עולה לארץ ישראל. יכול להיות שאני יכול לחזור ולעשות את הפרסומות ואני חוזר לארץ. אבל אם לא, צריכים עכשיו, אבל טוב, אני לא, תודה רבה, אבל לא. וברוך השם, עליתי. עליתי לארץ. ברוך השם. אז ברוך השם, אנחנו משפחה בארץ ישראל, היום אחרי כ-14 שנה, בארץ ישראל, אני חי ביהודה ושומרון, באחד מהיישובים הקדושים, המתוקים, הטהורים, זה גן עדן פה, גן עדן, גן עדן כאן. אנשים נפלאים מאוד, עם ישראל, עם נפלא. עם טהור. לפני שמדברים על עם ישראל, צריך לקחת נטלה, ולעשות נטילת ידיים, כמו לפני ש... אחרי שקמים בבוקר, שנוטלים ידיים, אחרי השינה, או לפני שרוצים לאכול משהו בקדושה, אם זה לאומה מחל רטוב, שצריך לטול ידיים, בלי ברכה, אני כבר, זה בסוגריים, לא מעורכים על נטילת ידיים לפני איזה פרי רטוב או משהו רטוב, אבל... נוטלים ידיים כדי לאכול בקדושה. זה הלכה. עכשיו, לפני שמעברים על עם ישראל, ארץ ישראל, עם קדוש וארץ הקודש, צריך ליטול ידיים. אני אומר, אני הקטן, אני בלשוני, זה לא חובה או משהו, הלכה. אני אומר, הרגשה פנימית. לא, זה לא שאני עושה את זה כל הזמן שאני מדבר על מדינת ישראל, ארץ ישראל, עם ישראל. אבל זה כאילו, ציורית, כך אני חושב שצריכים להיות מונחים, ולזה אני חותר להיכנס לימינו אלה. אני מדבר מתוך מחשבות, דברים שאני לומד, דברים שאני מרגיש, כמו שאני אמרתי בהתחלה, מאוד חששתי אם לעשות את הסרט הזה, את הסרטון הזה, אבל משהו דחף אותי. אני... הרגשתי שאולי אני לא בסדר שאני אומר, אני אעשה את השתדלות, אולי אני אעלה את זה, אולי, אני לא יודע, מן הסתם, והשם יחליט מי יצפה בזה. אני מקווה שיהיה רק תועלת, רק שאתם תרגישו את האהבה שיש לי כלפיכם, אחים וחיות שלי, אהובים מאוד, מאוד. אני אוהב אתכם ככלות הנפש. ואתה, כמו שאמרת בהתחלה, איך אתה אוהב אותי? אתה לא מכיר אותי בכלל. אתה יודע מי אני בכלל? כן, אני עוד יודע מי אתה, או מי את. אתה יעלום, את יעלום. אתה בן מלך, את בת מלך. אנחנו עם ישראל עם אחד, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, בלשוני אומר, ישראל אורייתא וקודשא בריך הוא חד הם. או כולו חד הם. אני אומר בלשוני, לא מצטט מדויק. אבל מה זה אומר? זה בארמית. בעברית זה, שישראל התורה וישראל התורה והקדוש ברוך הוא השם הקדוש ברוך הוא אנחנו אחד עם אחד הגופים זה משהו זה נכון אנחנו מחולקים בגופים
יש לנו נשמה טהורה אחת. נשמה טהורה אחת. אנחנו נשמה אחת. ארץ ישראל, עם ישראל. אנחנו, והקדוש ברוך הוא. אנחנו בהיכל. אז אני, אתה אח שלי, אחות שלי. אוהב אתכם. אז מה קורה פה היום, במלחמה הזאת? מה שאני מבין, מה שאני מרגיש. אני הקטן. אני לא קובע כלום. אני לא... אני משתף, אני פותח את הלב שלי, משתף, והשם יחליט לאן לנתב את הסרטון הזה, בסד השם רק שיהיה לתועלת, לתועלת לעם ישראל, לעולם כולו, לברכה והצלחה, לעם ישראל ולעולם כולו, לניצחון מוחלט, נצחי, שכל השבויים, השבויות יחזרו לביתם, שלמים ושלמות, בריאים ובריאות, בגוף והנפש. שיהיה רפואה שלמה לכל הפצועים של עם ישראל, לכל החברים של עם ישראל. רק טוב. אז אנחנו בימים גבוהים ביותר. גבוהים ביותר. ולמה אני סיפרתי את הסיפור האישי שלי, שמאוד חששתי? שמה, מי אתה בכלל, זאב, לדבר על עצמך? מי... למה... כאילו, למי אכפת לך? כאילו, למי אכפת? אז אני מרגיש, זו הרגשה פנימית, שהסיפור האישי שלי, זה סיפור של המון יהודים, וגם כחברה. למה אני אומר את זה? כי אני, באופן אישי, ואני מקביל את זה למדינה התאורה שלנו, מדינת ישראל, לעם הקדוש שלנו, עם ישראל, אני אישי, הייתי בכל מיני מחוזות בחיים. כמו שאמרתי, הייתי בעולם השיווק, עולם העסקים, עבדתי בזה, והייתי בעולם המשחק, כשחקן, כמורה למשחק. הייתי קשור לפלורליזם, לקומוניזם, לאנרכיזם. חשבתי להיות איש תרבות, איש תיאטרון. בקיצר, הייתי בקיבוץ של השומר הצעיר בארץ. הייתי בצהל כמתנדב. הייתי בכל מיני מחוזות. הסתובבתי בעולם, בהמון מקומות. בהמון מקומות. וזה לא עזר לי. אני מגלה את הלב שלי. זה לא עזר לי. אני חשבתי שזה יהיה השיא שלי. אתה בן אדם מוצלח, צעיר. יש לך פרסום מסוים. כאילו אתה התחלת קריירה, מכירים אותך. יש לך פרסום. אתה מצליח. ואתה איש לך כל מיני אופציות, ואתה איש עולם, איש תרבות, אתה חזק, ואתה הפוך מלהיות פרימיטיבי. אתה יודע עניין, מכיר עניין, מבין עניין. אתה בכלל לא פרימיטיבי. אתה משכיל, אתה חכם, אתה מוצלח, אתה נאור. זה כמו, אנחנו עכשיו ערב חנוכה, זה מאוד קשור לחנוכה גם. אתה... זה יוון, אני הייתי כאילו כמו בעולם של יוון, כאילו מוצלח, גם הייתי, לא סיפרתי לכם, אבל גם שיחקתי במכבי באורוגוואי, קבוצת מכבי זה בליגה, כילד ונער, אבל זה כאילו רציני, אבל מה היה לי? מגן דוד על החולצה, ואני הרגשתי כמו חייל שם, בתור ילד, עם אנטישמים, יהודים ככה, יהודים ככה, ואני עם החולצה הצהובה שלי, עם מגן דוד בצבע כחול, אם זכו לי נכון, עם הקבוצה שלי, עם החברים שלי, אנחנו היינו כמו הצבא, אנחנו היינו היהודים של אורוגוואי, זה חזק, אתה מול גויים, המון אנטישמים, כילד, אתה סובל צעקות, ואתה ככה, ואתה ככה, יהודי ככה, יהודי ככה, ואתה בריבאונד, אתה מרגיש כמו הצבא, אתה לוחם, אתה יהודי. וזה מאוד בנה את האישיות שלי כיהודי גם, דרך מכות, אבל אני פעם זוכר, הפסדנו משחק, אני זוכר את עצמי כנער, לוקח את הדלת עץ שהלך לחדר הלבשה שלנו שם במכבי, התחלתי לדפוק את הראש שלי על הדלת, לא כי הפסדתי איזה משחק כדורסל, כיהודי הפסדתי, כאילו סבא, לא זכיתי להצליח פה. אני ההמשך שלך. המשך של,
אני כיהודי, לא הצלחתי להצליח. כל הסיפור של השואה וזה. אז אני מרגיש שבאופן המיקרוקוסמי שלי, העולם הקטן שלי, יש לי המון דמיון עם המון שלבים של מה שקרה להרבה יהודים בארץ. קיבוצים, בקיבוצים, בלעזור לאנשים, בקומונות, וזה מאוד אהבתי את הקומונות, מאוד התלהבתי מהקיבוץ, מהקומונה. גם בעולם התורני יש כזה דבר קומונה. גם צדקה, זה לא מסכנות, צדקה זה צדק, צדק אלוקי, זה מצווה. לעזור לזולת, זה מצווה, זה לא, זה מצווה. זה צדק אלוקי, זה צדק חברתי. ויש מקומות עם קומונה. קומונה כמו בקיבוץ, בעולם תורני. ואהבת לרעך כמוך. אז מאוד התלהבתי מהקומונה, מהעזרה ההדדית, מאוד אהבתי את זה, עד היום, עד היום בוודאי, זה עולם התורה, זה ככה, פשיטה, פשוט מאוד. אז גם אנחנו כעם, גם בכלל ובפרט בארץ, עברנו המון שלבים, המון שלבים, אתם מכירים יותר טוב ממני. אז זה או פלורליזם, או קומוניזם, או סוציאליזם, או צבא, או... אבל אנחנו הגענו עד הימים האלו שאין על מין להישען אלא על אבינו שבשמיים. אנחנו מבינים שאין איזה כוח, משהו חיצוני שיכול לעזור לנו. אנחנו עם קדוש, עם קדוש, בארץ הקודש, בזמנים מיוחדים ביותר, ימים נוראים במובן של עצומים, גאוליים ביותר. ככה אני מרגיש, ככה אני גם לומד מהרבנים שאני לומד. זמנים מיוחדים מאוד. אחד מהצדיקים אמר שאנחנו בדור שלנו, אנחנו נשמות תנכיות, תנכיות, עוצמות. היינו 2,000 שנה במכות, אינקוויציציה, בפוגרומים, בשואה. והיינו מסכנים. ועכשיו, ברוך השם, יש לנו עם חזק בארצו. צריך לברר את העניין של הזהות היהודית, התודעה היהודית. מה אנחנו עושים כאן? זאת השאלה. כי אם אנחנו, השאיפה זה להיות כמו קנדה או הולנד בארץ, שמדברים עברית ואוכלים פלאפל, חבל הזמן. חבל הזמן, זה לא מקום, זה שקר. זה מה שאמרתי לכם. כשאני רציתי להיות כל מיני דברים, ללא, אני באמת, סבלתי. כי אני רציתי להיות איש משחק, איש, אפילו אני אומר לכם, לפני לטוס לברצלונה, למדתי קטלנית. דיברתי קטלנית, לימדתי בקטלנית, זה לא כמו ספרדית, זה מאוד שונה לספרדית. אני בהתחלה חשבתי, צ'יק צ'ק, לא, זה שפה בפני עצמה, קטלנית. למדתי, הייתי רציני, לימדתי משחק בקטלנית. וגם דיברתי במבטא הספרדית גם כשיש איזה פרסומת או משהו, או כמה פרסומות. בקיצר, רציתי להיות משלו אני, וזה גורם נזק. באנשים מבחוץ גם סובלים מזה. אז באופן לאומי, אם אנחנו לא אנחנו, רוצים להיות כמו כל העמים, בארץ חייטק, ארץ צבא, ארץ חזקה, ללא תורה ומצוות, זה לא כיוון בכלל, זה נזק לנו חס ושלום, ונזק לעולם חס ושלום. העולם, אני אומר לכם, אני הקטן, יש לי, כמו שאמרתי לכם, יש לי ערוץ ביוטיוב בספרדית. ואני מרגיש את זה, אנשים שואלים ורוצים מה אנחנו, מה יש לנו להגיד כעם. הם סבלו גם כמונו, במובן אחר, אבל הם רוצים תשובות נכונות, למי לשאול? למי לשאול? אנחנו עם השם צריכים לדעת, אתה, גם אם אתה דתי או לא דתי, זה לא יעזור. אתה יהודי או יהודיה. אנחנו קיבלנו את התורה, זה עובדה. כמעט 3 מיליון אנשים בהר סיני. אי אפשר לעבור בקונצים. 3 מיליון אנשים, שמענו את השם. זה לא משה רבינו אמר לנו. אחר כך כן, אבל הדיבור הראשון, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. והדיבור השני, לא יהיה לך אלוהים על פניי, האיסור של עבודה זרה, שם אנו מפי עליון, מפי השם, מפי הגבורה, מהקדוש ברוך הוא,
כמעט בערך 3 מיליון איש, אנשים, איש, נשים, טף, זקנים, זקנות, כולנו. אחר כך אומרים חכמים שהנשמות שלנו יצא מהגוף, נכנסה, היה מצב כל כך חזק רוחנית, שביקשנו ממשה רבינו להעביר עם הקדוש ברוך הוא, להעביר עם השם, שהוא יקבל את התורה, כי היה יותר חזק מלנו. אבל כולנו ידענו, זה תורת אמת, כי שמענו את השם. רואים את הקולות, ראינו, לא רק שמענו, ראינו את הקולות, כתוב. ראינו את הקולות, ראינו את הקולות. מחזה רוחני עצום, אמיתי לגמרי. ב-40 שנה, במדבר, בניסים הנפלאות, ענני כבוד, ועמוד האש, באמן שירד במדבר, באר מרים, המים, השם, בגדים 40 שנה נקיים, ונפלא מאוד, כמו חיבוק של הקדוש ברוך הוא. אחר כך נכנסנו לארץ, עם ישוע בן נון, כבשנו, ואז אנחנו כאן. אבל הכל למה? לא כי אנחנו עם שחכמים, ברוך השם חכמים, בוודאי שאנחנו חכמים, אבל כי השם דיבר, והשם מדבר היום. התורה היא תורת השם, זה לא איזה ספר, כמו היוונים רצו, הם תרגמו את התורה ליוונית. למה? כי ספר מעניין. יש בורא לעולם, הם אמרו הפילוסופים. אבל יש בורא למעלה, בבריאה למטה. אין שום קשר, הם ניתקו את הקשר. ואנחנו, הפוך, מה יצבן אותם ליוונים? שאנחנו, עם השם, אנחנו לא נכנעים לרשע, לחושך. אנחנו רק נכנעים לקדוש ברוך הוא. עושים מצוות השם, כי השם אמר, גם אם זה הגיוני לפי החכמים, כביכול חכמים, או גם אם זה לא הגיוני, זה חוק, זה ככה זה, ככה, למה? כי השם אמר, אשרי עם שככה לא, השם אמר, ככה, בזה יצבן אותם, בזה יצבן אותם, כי הם, מה הם רצו? עולם פלורליסטי, אתה רוצה להיות דתי יהודי? תהיה דתי, אבל תהיה כמו כולם, כאילו, כמו יש פגנים שם, שעושים כל מיני תקסים, אתה תעשה תקסים שלך, אבל אם אני אומר לך, תהיה איתנו איזה טקס שלנו, של המיתולוגיה היוונית, תשתתף. למה לא? מה, כי השם דיבר, יש לך קשר עם הקדוש ברוך הוא, עם הבורא? מה קשר? מה קשר? יש בורא ויש בריאה, מה קשר? הם ניתקו. אז מה הם עשו היוונים? אני מאפשר, כי זה, אנחנו בערב חנוכה, ואני חושב, מרגיש מאוד מאוד קשור למה שקורה עכשיו. הם גזרו גזרות נוראות. אחד מהם, איסור מוות, לא אולי. איסור ללמוד תורה. איסור ללמוד תורה, איסור ברית מילה. מה, אתה עושה ברית בגוף שלך? הגוף, הם היו ספרטה, הם גילו את הספורט, כאילו, תחרות, אני מעליך, זה גם נורא ביום, אני מעליך, אני מנצח אותך, תחשבו, העניין של ספורט, ספרטה, ספורט, זה בעייתי, אם מי שמנצח, כאילו, הוא מתנסה, בעייתי מאוד, גם בנאם שהוא בנאם מוסרי, מה, אתה מתגאה? ואם הוא נופל, בריצה איתך, אתה תעזור לו או אתה תמשיך קדימה? הוא מסכן, יש לו פצע עכשיו. תעצור, תפסיק את את התחרות, את המרתון, או אתה תעזור לו? שאלה. והם לא, הם בלי בגדים, עשו ספורטים, ועשו, אתה תחתוך חלק מהגוף, כי הבורא אמר, מה הקשר? איסור, איסור מוות. וגם עוד משהו, בקרנות השור, לכתוב שלנו חלק באלוקי ישראל. אתם יודעים מה זה הקרן של השור? אז היה הבקבוקים של התינוקות ששתו חלב. הם רצו הרשעים האלו היוונים, אימפריה, שעל החלב ייכנס דרך האותיות האלו שלנו חלק מאלוקי ישראל חס וחלילה. וגם השור, השברים היו כמו המכוניות של היום. זה כמו סטיקר כזה. סטיקר כזה, מדבקה. כזה אמירה שאיננו חלק ולא כיסא חס וחלילה. כל מיני גזרות כאלו. עוד משהו שגזרו, הרשעים האלו. הם גזרו שהלילה הראשון, אחרי החתונה, האישה צריכה לעבור
מחילה מכבודכם, אני משתדל לשון נקייה, להיות עם, עם ההגמון, המושל, המקומי, לפני שהיא חוזרת לבעלה, בלילה הראשון. היא בתולה, גם האיש ואישה הם בתולים, בקדושה, מתחדרים בקדושה, זה ככה זה עם ישראל. וזה לפי התורה. הכל בקדושה. והם רצו לשמור את הקדושה. אין קדושה. עוד משהו שהם גזרו, אסור לנעול את הבתים. אני נכנס לבית שלך כשבא לי. זאת אומרת, אינטימיות, קדושה, אפילו איזה שיחה עם, עם הבנים, בנות, אפילו איזה משהו, משהו משפחתי. יכול להיות שאיזה רשע נכנס ומתחיל, לא יודע, לתת מכות למי שבא לו. אז זה, בזה ניצחנו, ברוך השם. קבוצה קטנה של החשמונאים, שאתם, עוד מעט אני אחזור לסיפור שלי ומה שאני מרגיש, אבל היה לי חשוב לי לדבר על זה גם. שאנחנו קבוצה קטנה של מכבים, החשמונאים, של כהנים קדושים, ניצחו. אימפריה, אימפריה, תחשוב, אימפריה. אלפים באלפים, כמו היום, כמו שתחשוב, טנקים בזה וזה. משפחה קטנה של כהנים, לא חיילים אפילו. כהנים שעוסקים בקדושה. זה היה בזמן הבית המקדש השני. כהנים, כהנים. וניצחו, ניצחנו. אחר כך עוד יהודים הצטרפו למרד וזה, אבל ניצחנו. אבל מה ניצחנו? מה אומרים חמים? שמצאנו פח קטן של שמן טהור עם חותן כהן גדול. אומרים חכמים, חותן כהן גדול זה, כהן גדול זה גם הקדוש ברוך הוא. זה גם כהן גדול. זאת אומרת, הם טימו כל השמנים. הם טימו, הם נכנסו לבית המקדש, שמו חזירים, ושרפו תורות, השם ישמור. טימו את הכל, אבל מה? משהו קטן לא טימו. איזה פח קטן, פח קטן לא תימו. בזה, תשמע משהו שאני מרגיש על עצמי ועל כולנו. אז זה שהיה טהור, מזה פרח כל עם ישראל עד ימינו. וזה, אחד מהצדיקים אומר, הרב קוק צדיק אומר לנו, מה שאני אמר, הבנתי, שלמה אומרים הלל בחנוכה? כי אנחנו, לקחנו את כל הכוחות של יוון, וזה משהו קשור עליי באופן אישי, ואני מרגיש גם באופן לאומי. לזה כל השיחה הזאת. אנחנו לקחנו את כל העוצמות של יוון, את כל העניין של הפילוסופיה, של המדע, של המלחמה, של הספורט, של הכלכלה, של הפוליטיקה, כל מה שאתה תרצה, שהם זה היה, הם היו אימפריה בכל המובנים. מאוד מתקמים בכל המובנים. משהו עצום, עצום. והם טימו, נכנסו בנו, בלב שלנו, במוחות שלנו. טימו את כמעט את הכל. כמעט את הכל. היינו על סף, חס ושלום. אבל מה? איזה נר קטן, זה מה שאנחנו מדליקים בחנוכה. נר קטן, צנוע. נר קטן, צנוע. זה לא הצליחו. זה לא הצליחו. נר קטן, צנוע. לא הצליחו. ומשם הכל פרח, והיום מדינת ישראל. תשמעו, היום יש המון תורה, וגם זה כל העניין של הבירורים שאנחנו מבררים היום. כל הפוליטיקה, פילוסופיה, המדע, הכל צריך להיות דרך המסננת של התורה, שהתורה זה דבר השם, לא איזה בן אדם חכם שחשב משהו, איזה הוגה דעות, חכם. נכון שאנחנו, ברוך השם, עם חכם, זה פשיטה, פשוט. אבל אנחנו עם קדוש. עם קדוש, עם השם בעולם, כדי אור לאומות, אור לעמים. זה הנושא. ומכל זה, מה שהבנתי, שהרב קוק זצ"ל, זכותו לברכה, הוא אומר, שאנחנו לקחנו את כל הכוחות של יוון, אני, בוודאי שבלשוני, לא מצטט, מה שאני הבנתי, כל הכוחות העצומים של יוון, מביאים את זה, הבאנו את זה לעולם התורה, וזה התורה התחזקה מאוד, הזדחה מאוד, נהיה יותר עצומה, חזקה, לא תורה של בית מדרש לבד. בית מדרש יחד עם כל הכוחות של העולם. כל הכוחות. הקדוש ברוך הוא לא ברא איזה חתיכת דשא, בחינם חס וחלילה. חכמים אומרים, כל דשא ודשא, כל עשב ועשב, יש לו מלאך
שמכה אותו, אומר לו, גדל, גדל. לא במובן של מכה כמו מכות, בעניין של, כמו שאומר לו, מעודד אותו, ככה אני מבין, מעודד אותו, גדל, גדל, כל רגע, גדל, גדל, גדל. זאת אומרת, אם חתיכת דשא, עשב, יש לו מלאך, תחשוב על עצמך או על עצמך, נשמה טהורה, נשמה טהורה, השם אוהב אותך, השם אוהב אותך, הוא איתך, הוא איתך, איתנו, את כולנו, קל וחומר, עוד יותר בימים העצומים האלו של המלחמה הזאת, שהשם עוד מעט ננצח בצורה מוחלטת, עם שמירה מעולה, נפלאה לעם ישראל, לחברים של עם ישראל, לכל החברים של עם ישראל גם. אז זה העניין של האור. אנחנו מזיעים בחנוכה, מדליקים איזה, כמו שמענו, איזה נר צנוע, נר קטן, להעיר רשות הרבים, להעיר את כולם. כמו שפעם שמעתי רב חשוב שאמר, כמו שאנחנו מגיעים לאיזה חנות, בחנות, תחשוב, חנות של יהלומים. בערך כלל חנות של יהלומים, אתה לא תראה איזה משהו עצום, עם המון תאורה, לא. יש איזה יהלום, או איזה תכשיט כזה, עם איזה אור מאוד ממוקד כזה. אור ממוקד. שעושה שזה יהיה יפה, מבריק כזה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו עושים אותו עניין. אנחנו, איפה? אישו ביתו. הנר בחנוכה זה, המצווה זה אישו ביתו, בבית, עם המשפחה, עם האישה, הבעל עם האישה, והילדים, הילדות, כל המשפחה. זה מה שאנחנו, זה כמו האור הממוקד. אנחנו, כאילו, מאירים את עצמנו, בכלפי חוצה, להעיר, להעיר, ככה כל משפחה של עם ישראל. למה? כי זה העניין של עם ישראל, זה היה נגד יוון. הם רצו לחתוך את הקדושה, לחתוך את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. ואנחנו הפוך. אנחנו, מה הסוד שלנו? המשפחה היהודית, הקדושה היהודית, את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, את האמונה שאנחנו עם השם, עם קדוש, עם טהור. אז זה העניין של המלחמה הזאת. הבירור העמוק, בירור עמוק ביותר, שיכול להיות שברגע, בעזרת השם, השם יפתח לנו את המוחות, את הלבבות, את העיניים, לראות את האמת, שאנחנו עם קדוש, בארץ הקודש, אנחנו לא הולנד ולא ארצות הברית ולא שוויץ, אנחנו מדינת ישראל, ארץ ישראל, ארץ הקודש. 2000 שנה סבלנו, חזרנו הביתה לארץ ישראל, כל אחד לפי עניינו, כמו שאמרתי, הריח של הרפת, אצלי, אני מאוד חזק. וזה לא מצחיק, זה נשמע מצחיק, לא מצחיק. וזה הביא אותי לארץ. והגענו ארצה, הגענו לארץ, כל עם ישראל, כאילו, הרבה מעם ישראל. וזה העניין, הבירור, שמה אנחנו עושים כאן. ואנחנו צריכים להגיד, קודם כל, לדעת את זה, ללמוד את זה ולדעת ולהרגיש שאנחנו עם מיוחד, שאנחנו עם השם. באומות העולם הם הכי רוצים שאנחנו נהיה עצמנו, אנחנו יהודים, לא כמוהם. הם סובלים. ולמה אנטישמיות בא עומק? אנטישמיות בא להגיד, אתה לא מבין שאתה יהודי. אני אספר לכם סיפור מאוד מעניין. כתב ישראלי פוגש מחבל חשוב באיזה כתבה, והמחבל הזה, כאילו בינם חשוב של המחבלים, רצה להרוג אותו. אפילו מספר, ככה זכו לי, שהוא אפילו שמע כאילו כדורים ככה, אפים. ואמר לו, מי אתה? הוא ידע שהוא ישראלי, הוא לא... אני ישראלי. מה זה ישראלי? אני ישראלי, כמו כולם. הוא אמר, מה, אתה מאמין, הוא לא היה עם כיפה. אמר לו, אבל אתה מאמין באלוקים? אמר לו, לא, אני לא יודע. אבל אתה מאמין בתורה שלך? יש לך תורה, אתה מאמין בתורה שלך? תורה, מה? לא, לא, אני ישראלי, פלאפל, עברית, לא יודע, טיולים, אנחנו עם החבר'ה. אני אומר מישוני, אמר לו, מטומטם, משהו כזה, כאילו, כילל אותו. אמר לו, אני ארוג אותך עכשיו, ברוך השם הוא לא הרג אותו, ברוך השם הוא ניצל, הוא סיפר את הסיפור. ברוך השם הוא ניצל, אבל אמר לו, אני ארוג אותך, כי אתה יהודי, ואתה לא יודע מה זה להיות יהודי. הוא היה מוסלמי, מאמין.
במה שהוא מאמין. אבל אמר לו, אני ארוג אותך כיהודי, ואתה אפילו לא יודע על מה אני, למה אני הורג אותך? אז אנטישמיות, העומק של אנטישמיות, זה כי הם משתוללים פנימית, כי הם רוצים תשובות, מה לעשות בעולם, הם, גם הם כמונו, הם בדקו את הכל, את הקומוניזם, מטריאליזם, אנרכיזם, מה שאתם רוצים, כסף, הייטק, והם סובלים, האנשים לוקחים המון, המון תרופות להרגעה, ואתם יודעים יותר טוב ממני, כאילו, כולם יודעים. אנשים סובלים פנימית, יש סבל פנימי עצום, למה? כי אנשים, הרבה אנשים לא יודעים למה הם פה בעולם הזה, סובלים. בבחינת לאומית, אם אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים פה זה בעיה, וגם בשבילם זה בעיה, בשביל אומות העולם. אז הדבר הראשון זה תודעה יהודית, שאנחנו יודעים שאנחנו עם השם, שהשם אוהב אותנו, אהבה אינסופית, הרבה יותר מ, כמו שאומרים חכמים, זוג שחיכו לילד שנים, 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 פתאום, ברוך השם נולד ילד, איזה אהבה יש להם כלפיו. תחשוב שהאהבה, שהשם אוהב אותך או אותך, זה פי מיליון, פלי אינסוף, הרבה יותר מההורים האלו עם התינוק הזה החדש, ביחיד שלהם. פי אינסוף. השם אוהב אותנו. והשם איתנו ממש, בקל וחומר, עוד יותר בימים האלו. אז זה מלחמה של תודעה יהודית, זהות יהודית. לדעת מי אנחנו, מה אנחנו עושים כאן. וזה חשוב מאוד לחשוב על זה, להתמונן על זה. ואם אנחנו חיים ככה, המדינה התאורה שלנו הקדושה יפרח בצורה, כי זה יהיה גאולה, כבר הגאולה שלמה. אנחנו בזמנים של גאולה. תהליכים. אני מקווה שזה השם עוד מעט גאולה שלמה, משיח בית המצדקנו ובית יפרתנו ובית מקדשנו ושלם מן הקודש של השם, והכל בחם וחסד ורחמים בסד השם. זה בסד השם. שנזכה, אבל לדעת ולחשוב ולהבין ולברר את זה, ללבן את זה, וללמד את זה, ללבן עם חברים, חברות, שאנחנו עם אחד, עם קדוש וטהור, כלומר ליטול ידיים, עם טהור בארץ הקודש. אני אסיים עם סיפור. לפני כ-200 שנה, היה צדיק עצום באירופה, שהוא השתוקק מאוד לבוא לארץ, והוא קיבל שדרים, שדרים זה ראשי תיבות, שלוחי דרבונון, שליחים של הרבנים מארץ, שהיו צריכים פרנסה, לפני 200 שנה בערך, והגיעו לאירופה וביקשו תרומות. אז הוא קיבל אותם, אירח אותה בבית שלהם. פעם אחד יהיה איזה שליח, נפלא מאוד, עם אהבת ארץ, משהו עצום, עצום. והיה בשבת אצלו, ודיבר בטוח על ירושלים, על חברון, ירושלים עיר הקודש, חברון עיר הקודש, השתבח שמו. והתחיל לספר כל מיני דברים, והרב הצדיק, ביקש, אני רוצה לשמוע עוד, עוד על ישראל, עוד. אמר לו, סיפר לו, אמר לו, הרב, אני אגיד לכם משהו, אם אתם תזכו, אתם תסתכלו על דשא בארץ ישראל, על אבנים, סליחה, על אבנים בארץ ישראל, ואתם לא תראו אבנים רגילים, סטנדרטים, אתם תראו כמו יעלומים, כמו יעלומים. זה משל או זה אמיתי? אמיתי לגמרי. וזה נתן בוסט לרב, בהחליט לעלות ארצה. הוא כבר השתוקק מאוד, אז זה, הוא הגיע לארץ, הוא היה במדרגה גבוהה ויותר רוחנית, ובטוח ראה דברים נפלאים, אבל זה לא רע. ראה אבנים, אבנים, אפורים, חומים. פעם פוגש אותו בן אדם בארץ, אמר לו, רב, אמר לו, מה עם האבנים? מה עם האבנים? לא, לא, אני רואה אבנים, אמר לו, הרב, אני אמרתי לכם, אם אתם תזכו, אתם תראו. אמר לו, באמת, באמת. אז הוא מבין שהוא מבין גם, אמר, אני, בסד השם, אני אראה. תקופה מסוימת אחרי זה, אחרי המפגש הזה, הרב מחליט לעשות קידוש באמצע שבוע לקהילה שלו, ומספר להם את הסיפור שאני סיפרתי לכם. ואמר, תלמידים יקרים, למה אתם חושבים שאני עשיתי?
שאני עשיתי את את הקידוש הזה. אז חושבים, חושבים, ולא יודעים. מסתכלים להם, לא יודעים, הרב, לא יודעים. אז הוא אמר להם, בגלל שזכיתי לראות. זכיתי לראות. ילומים במקום אבנים. אז למה אני מסיים הסיפור הזה? שפה, קודם כל, יש לך יעלום. זה אתה, זה את. זאת את. יש לך, יש לך יעלום, זה העם שלך, עם שלך. הארץ הקודש, בזמן קדוש מאוד. אתה יכול לראות, אני אחפש. הנה. אתה יכול לראות אבן, עם קצת בוץ, נכון? אבל, אם אתה מתבונן, או את מתבוננת, אתה תראה יעלום עצום, עצום, שזה אנחנו, עם יצא, עם ישראל, בארצו, בזמן הגאולה, צריכים להיות חזקים באמונה, זה מה שבסד השם, זה יצליח את המלחמה, בחם בחסד ורחמים, בניסים גלויים, בסד השם, בשמירה מעולה לעם ישראל, בכלל ובפרט, לחיילי צהל, ושיהיה הכל בחם בחסד ורחמים. אני אוהב אתכם, אהבה עצומה, כמו אח של כולכם, ובשעת השם, שבשעת השם נזכה להיפגש כל כלל ישראל בירושלים עיר הקודש, עם בית המקדש, בית תפארתנו, עם משיח בן דוד צדקנו, בשמחה עצומה, בחם בחסד ורחמים, לברכה עצומה לעולם כולו. אוהב.